שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלת והיא, בן אדם אומר דבר כזה. התבוננתי אל תוך עצמי, חקרתי את הרצונות שלי, חקרתי את הדברים והגעתי למסקנה שאני דמות בסרט מצויר. מה שזה בעצם גרם לבן אדם, שכביכול לא רוצה שום דבר, והוא אומר אף על פי שאני לא באמת נהנה מהחיים. והשאלה נשאלת היא בעצם לאן מתקדמים, מה האמת וכו' וכו'. ובעצם נסביר פה את השאלה, האדם בעצם טוען טיעון כזה, הוא חקר, התבונן לתוכו, גילה שכל הרצונות שלו הם ביטוי של אישות אחרת, דהיינו גילה שאין לו בחירה חופשית, ועכשיו בעצם הוא אומר, טוב, אבל איך אני בעצם אמור ליהנות מהחיים? איך ההבנה הזאת גורמת לי ליהנות מהחיים? והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. ההבנה הזאת לא אמורה לגרום לך ליהנות מהחיים, ואני חדד, כאשר אתה לא באמת מבין בשלמות את ההבנה הזאת, אתה עדיין לא באמת יכול ליהנות מהחיים, אני אסביר. אין דבר כזה בעולם שבן אדם יחווה רק היעדר של בחירה חופשית מלאה. לא יכול להיות שבן אדם יגיד, התבוננתי, הבנתי את המציאות בשלמות, ועכשיו אני חווה שאין לי שום בחירה חופשית. אין דבר כזה, למה אין דבר כזה? כי כאשר האדם מתבונן לתוכו, אם הוא מגיע לנקודה של היעדר בחירה חופשית, כאשר הוא מתבונן לתוך ההיעדר, מה זה נקרא היעדר בחירה חופשית? היעדר בחירה חופשית פירושו, שאתה מבין שהרצון שלך הוא לא שלך, שהרצון שלך הוא התגלות של ישות אחרת, של משהו אחר, אוקיי? עכשיו, כאשר האדם מתבונן בדבר הזה עוד ועוד, הוא בעצם, השלב הבא של מה שהוא אמור להבין, שגם התודעה שלו היא ביטוי של משהו אחר. לא רק שה... רצון שלו הוא ביטוי של משהו אחר, שזה נקרא חוסר בחירה, אלא גם התודעה שלו היא ביטוי של משהו אחר. וכאשר האדם חווה שהתודעה שלו היא ביטוי של משהו אחר, מה בעצם השלב הבא שקורה? בשלב הבא שקורה, האדם בעצם מבין שהתודעה שלו היא לא מישהו חשב שהוא, אלא התודעה שלו היא אותה ישות ראשונה שהיא זו שמהווה את התודעה המצומצמת שלו. מה זאת אומרת? יש בן אדם שיש לו רצון. שלב ראשון הוא חושב שהוא קיים כישות נפרדת בזכות עצמו ושיש לו רצונות ושהוא שולט ברצון שלו. זה מה שהטיפשים חושבים. אחר כך האדם מתבונן ומגלה, רגע, אבל הרצון שלו בכלל לא בשליטתי, יש ישות אחרת שמחליטה למה אני ארצה. בשלב הבא האדם מבין שגם הישות שלו בעצם, גם היא רק ביטוי של משהו אחר. זה לא שיש לך ישות בפני עצמך ומישהו מלביש עליך רצונות. לא, גם הישות שלך, עם הרצונות שלה, גם הם מתהווים כל הזמן. כאשר אדם מבין את זה, הוא הופך להיות כלום. מה זה נקרא כלום? הוא הופך להיות העין. האין סוף, מה שלפני הזמן ולפני המקום, הופך להיות אלוהים. דיינו, הוא מגלה שהוא אלוהים בעצם, הוא חווה את האלוהים. ואז בעצם האדם, כאשר האדם בעצם, מה אמרנו? הוא קודם כל מבין שהרצון לא שלו, אחר כך הוא מבין שהתודעה לא שלו, וכאשר הוא מגיע לקצה, הוא בעצם מבין שכל המציאות זה הוא, ושכל הרצונות שבמציאות זה הוא, ואז הוא בעצם חווה בחירה חופשית. השאלה שנשאלה בעצם הייתה, בן אדם שחווה שהוא דמות בסרט מצויר, איך הוא יכול ליהנות מהחיים? למה שהוא ייהנה מהחיים? התשובה היא פשוטה. דמות בסרט מצויר אמורה לסבול בחיים, כי יש מישהו שמתעלל בה, שמחליט למה לעשות. אבל ההנאה בעצם נובעת מכך שהאדם מבין שהוא גם הצייר. נכון שאתה בסרט מצויר. אבל אתה בסרט מצויר שאתה גם הצייר. אתה בתוך חלום של עצמך. בחלום לדוגמה, יש גם את האדם שנמצא בתוך החלום, וגם את האדם שחולם את החלום. שניהם בעצם קיימים בו זמנית. גם האדם שחולם את החלום, וגם הישויות השונות שבתוך החלום. כאשר האדם מצליח ברמת התודעה שלו לחוות את שתי הישויות האלה בו זמנית, שזה נקרא שאין לו פיצול אישיות, דיין הוא לא מפצל את עצמו, כי אנשים רגילים בטוחים שהם זה הם, במציאות זה ישות אחרת, ולא מבינים מה הקשר בין ישות האלה. זה נקרא פיצול אישיות, הבן אדם סובל מפיצול אישיות. אבל על ידי שהאדם מחפש את האמת ומשתמש בשכל, על ידי זה בעצם מתרפא מהפיצול אישיות. מה זאת אומרת מתרפא? הוא בעצם מחבר את שתי ישויות האלה לישות אחת. הוא מבין שבעצם יש את הכוח הראשון, הסיבה הראשונה, שמניעה את כל התהליכים, ויש גם את הישות הסופית, שזה בעצם האדם עצמו בלבוש שלו הגשמי, בתודעה המצומצמת. וכאשר האדם מבין את זה, אז הוא גם חווה את זה, ואז הוא נהנה מהמציאות. כי אז יש לו גם את הפרספקטיבה שהוא בתוך הסרט, כן, דמות מצוירת, אבל גם את הפרספקטיבה שהוא הצייר.
ואני חדד יותר מזה, שמי שהולך יותר אחורה, מגלה שגם הצייר, גם הוא עצמו ציור בתוך סרט מצויר. והפרספקטיבה הגדולה יותר, אומר, שימו לב, גם הצייר, גם אלוהים, הוא רק דמות בסרט מצויר של ישות אחרת גדולה יותר. השכל הגדול יותר הוא ההבנה שהצייר והציור והישויות שבתוך הציור זה בכלל ישות אחת. לא שיש לנו צייר וציור וישויות בתוך הציור, זה בכלל ישות אחת. היא פעם אחת מצטיירת לעיני האדם ככה, ופעם אחת מצטיירת ככה, ומצד אמת זה בכלל ישות אחת. ואז במילה אין את הנפרדות של יש בחירה, אין בחירה וכו' וכו'. ובסיכומו של דבר, שכל אחד ימשיך להתבונן לתוכו פנימה, ואז הוא יגלה שהוא לא רק הציור, אלא הוא גם הצייר, והוא לא רק הצייר, אלא הוא גם ישות שהיא בעצם הצייר והציור כישות אחת, ואז האדם חי חיים.